שאלה, האם אסור לטוס לראש השנה לאומן? למה לא? הרי כן הורה רבי נחמן. הרי כל מקום שיש צדיק, זה בחינת ארץ ישראל. האם זו מחלוקת? או שיש בזה הכרעה? הנושא מתחלק לכמה חלקים. האם יש אפשרות לנסוע לחוץ לארץ לקברי צדיקים? ואם תאמר שלא, האם יש דין מיוחד לקברו של רבי נחמן? והאם בכלל יש עניין לנסוע לקברי צדיקים? לגבי השאלה השנייה, האם מותר לנסוע לקברי צדיקים בחוץ לארץ? כידוע, אסור לצאת יציאה זמנית מארץ ישראל. אומנם יש הרבה יהודים שעושים את זה, אבל הם לא טוענים שהם עושים בזה מצווה. הם עושים את זה כי הם רוצים לנסוע. אבל אם אתה טוען שזה עבודת השם, זה יותר בעיה, זה יותר חמור. כידוע, הרמב״ם כותב שיציאה זמנית לחוץ לארץ מותרת רק בשביל שני דברים. ללמוד תורה, אם אי אפשר פה ללמוד, או להתחתן, אם הוא לא מוצא עם מי להתחתן. או להציל מן העקום. כלומר, יש לי רכוש שם, ואני צריך לעשות מהלכים משפטיים, ארגונים, להביא את הרכוש. וכן יוצא לסחורה. הרי צריך להתפרנס במדינה. אני מוכר שם דברים, נוסע למסחר. מצווה הוא מתיר רק שתי מצוות. בהלכות מלכים פרק ה' בסוף. אבל התוספות, עבודה זרה י' ז', מתיר, מביא שתי דעות, ודעה אחת לכל מצווה. כל מצווה אפשר לנסוע. אלא, אין שום מצווה ללכת לקברי צדיקים. לא בתרי"ג מצוות, ולא מצוות דרבנן, אין מצווה. אז למה כלב בן יפונה הלך לקברת המכפלה? יש בזה מעלה, כי שם נמצאים הצדיקים. גם אחרי מותם. אבל זה לא אומר שזה מצווה. הרבה דברים הם לא מצווה, אבל הם מעלה. אבל בשביל מעלה, לא התירו לנסוע לחוץ לארץ, אלא בשביל מצווה לפי התוספות. הרב קוק בסוף משפט כהן יש לו תשובה, והוא מביא לא זוכר, גאון אחד שמובא בשדה חמד, שמתיר. והוא הרב קוק אומר שלא. אז זה מחלוקת. אבל זה לא ככה. מי שיפתח את השדה חמד עצמו, יראה שאותו גאון לא מתיר. אלא דיעבד, מי שעושה את זה, אפשר ללמד עליו זכות. אבל הוא לא אומר, לכתחילה לנסוע. ככה באופן פשוט. אין לנסוע לחוץ לארץ לקברי צדיקים. והרי עינינו רואות שיש בארץ הרבה גדולי עולם, גאונים וצדיקים אדירים, ולא יצאו אף פעם מן הארץ, אפילו לקברי צדיקים. כדכתיב, המבלי אין קברים בארץ ישראל.
כל הצדיקים שקבורים בחוץ לארץ, הם יכולים להתחרות עם הרמב״ם, עם, לא יודע, יונתן בן עוזיאל, עם אברהם, יצחק, יעקב, חרה, שרה, רחל ולאה, וקבר רחל, המבלי אין קברים בארץ ישראל. אגב, הפסוק, המבלי אין קברים, זה שלילה כפולה. היה צריך לומר, המבלי קברים, או האם אין קברים. אבל אם אני אומר, המבלי אין, זה שתי שלילות. אז רש"י, כדי לתרץ, מביא את התרגום בצרפתית. זה לא צרפתית של ימינו, זה צרפתית עתיקה, שצרפתים לא מבינים. כמו שאיטלקית של היום זה לא לטינית של אז, ויוונית של היום זה לא יוונית של אז, והרמב״ם של מורה נבוכים, הערבית של הרמב״ם מורה נבוכים, זה לא ערבית של היום, זה ערבית ספרותית שהערבי לא מבין. לכן הם לא לומדים מורה נבוכים. אז הרמב״ם שם אומר, סיפור פיינס דנון פוס, להראות שגם בצרפתית יש שלילה כפולה. האם בגלל חידלון של אין קברים? הבנתם? האם בלתי אין קברים? האם בגלל הבלתיות והחיסרון של אין קברים? תרץ. אז יש קברים פה יותר גדולי עולם, אין צורך לנסוע שם. הרב קוק מעלה, אבל אולי הצדיק שקבור שם, יש לי קשר מיוחד איתו. ועם אברהם אבינו אין לך קשר מיוחד. גם יצחק אבינו ושרה אמנו. נו באמת. אם כן, וגם לבקר קברים בארץ, אין מצווה. יש הרבה ענקי הגדולים בארץ, אף פעם לא הלכו לאף קבר בארץ. עדיף הכסף, תן לי צדקה, כסף הנסיעה, ואת הזמן תלמד תורה או תעשה חסד. שאלה מצוות ברורות, גדולות, ענקיות. אלא תמיד יש השאלה של החלופה. אם אתה לא נוסע לקברי צדיקים, מה אתה עושה באותו הים, הזמן? משחק פינג פונג או מסתכל בטלוויזיה כדורגל. אז ודאי תלך לקברי צדיקים. אבל אם באותו הזמן אתה לומד תורה, תלמד תורה, אל תיסע לקברי צדיקים. הרב שמעון זלמן אוירבך, בנסיעה מביתו בשערי חסד, לישיבת כל תורה בבית וגן, היה עוצר מול בית הקברות הצבאי הר הרצל, עוצר, מתפלל קצת, אומר, אלה צדיקים, נהרגו על קידוש השם. סיכום, אין מצווה ללכת על קברי צדיקים. עדיף ללמוד תורה ולתת הכסף מאשר קברי צדיקים בארץ. לנסוע לחוץ לארץ לקברי צדיקים. זה בעיה כבדה של יציאה לחוץ לארץ. נשאר לנו לברר האם הקבר של רבי נחמן זה מיוחד ושונה מכל הקברים. פה אנחנו נכנסים למחלוקת גדולה איך להתייחס לרבי נחמן. אני לא מדבר עכשיו על חסידי רבי נחמן, שוודאי מתייחסים אליו כאל רבם, אם כי צריך לדעת שלא כל חסידי רבי נחמן נוסעים לחוץ לארץ. חסידי ברסלב, הוותיקים שבארץ, ראשוני הראשונים, שצאצאים נמצאים, יש להם בית מדרש גדול במאה שערים, הם לא יוצאים לחוץ לארץ.
הם אומרים, הוא אמר את זה למי שממילא ברוסיה. אז מה הם עושים? באים לכותל וכו'. גם חסידי ברסלב, נננננחים, הם לא יוצאים לקברו. גם לומר נננח, זה בעיה. אין לזה מקור. אבל יאמר לזכותם, שלא חוץ לארץ הם לא יוצאים. יש כמה זרמים בתור ברסלב. אבל הברסלבים העתיקים, התלמידים הישירים, הם לא נוסעים. עכשיו יש מחלוקת גדולה מאוד. אצל הלא תלמידי רבי נחמן, תלמידי חכמים, איך להתייחס אליו? יש אצל רבי נחמן הרבה דברים לא מובנים. מאוד מוזרים, נראים נגד התורה, מלא מלא מלא. אז יש שאומרים, הוא לא תלמיד חכם, הוא בחוץ, הוא לא בביטויים מאוד חריבים. יצא קונטרס אחד שלם, 50 עמודים, עם ציטוטים של רבי נחמן, מה הוא אומר? שהוא יותר ממשה רבינו, אתה קורא כל זה, אתה מתעלף. יש אומרים לא נכון. רבי נחמן הוא גאון וקדוש. וכל הביטויים האלה, זה לשון גוזמה. צריך להתרגל ללשון גוזמה. כמו שחזל אומרים, דיבר הכתוב לשון גוזמה. ערים בצורות עד לב השמיים. נו באמת, בצורות עד לב השמיים. או אצל חז"ל, כל הכועס כעובד עבודה זרה. באמת, עובד עבודה זרה וחייב מיתה. אין הכוונה, זה חמור. אבל או שזה ממש עבודה זרה, אז יש לפעמים, דיברו לשון גוזמה. דוגמה של לשון גוזמה. אמרתי לך כבר מיליון פעמים לא להגזים. זה לשון גוזמה. פעם הראו לי בעיתון, חבר כנסת איים ברצח. לא יכול להיות. בישיבה סוערת של עשייה, חבר כנסת פלוני אמר, אם ככה זה ממשיך, אני מזהיר אתכם, אני בסוף ארוג פה מישהו. זה לשון גוזמה. תראה, אתה יכול להשאיר לי את העיפרון שלך? כבר איבדת לי שלושה עפרונות. העיפרון זה, אם אתה לא מחזיר לי, אני מעורג אותך. איים ברצח, תלפן למשטרה. זה לשון גוזמה. אז כל בית מדרש, יש לו לשון גוזמה משלו. זה צורה כדי להדגיש דברים, כדי לומר זה חשוב. בספר הזוהר, מי שהוציא זרע לבטלה, אין לו כפרה. הרב חיים דוד הלוי, בספר עשה לך הרב, קרר א', הביא את זה. קרר ב', מישהו כתב לו, אם אין לי כפרה, אז אני ממשיך, ממילא אין לי עולם הבא. הוא אמר, לא, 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 יש לך כפרה. אבל בזוהר כתוב אין. כוונת הזוהר, אין כפרה בקלות. אגב, הזוהר הזה מובא בשולחן ערוך. אבן העזר, כף ג' לא זוכר. כל המוסיף זרע לבטלה, זה עבירה יותר חמורה מכל העבירות שבתורה. יש שם בית שמואל, כותב שתי מילים, לאו דווקא. אבל הזוהר אמר. הזוהר רוצה לומר שזה חמור. אבל זה לא יותר חמור מכל העבירות שבתורה. אז אפשר לעשות? כן, כמו כל העבירות שבתורה. אנשים מזלזלים בזה, אומרים זה בסדר. לא, זה יותר חמור מכל העבירות שבתורה. אז גם רבי נחמן, יש הרבה מאוד לשון גוזמה. וזה הכל, מה אתה אומר שהוא כופר, אפיקורוס?
ואמר, זה לא... אבל ביש, אם אתה תגיד לחסיד חב"ד, אתה תזכיר את המילה רבי נחמן, זה סימן שאתה רוצה למות צעיר. אם אתה רוצה להתאבד ואין לך אומץ, זה פתרון. זה שם, היא שלילה, שאי אפשר לתאר. גם היה תלמיד חכם גדול, הסבא משפולה, כל יום היה מדבר חצי שעה בגנותו של רבי נחמן. כי באמת, דבריו מורכבים ומסובכים, ואפשר להתבלבל וכן הלאה. אבל לא לומר שהוא לא היה גאון וצדיק. אז מה עם כל הדברים המוזרים שהוא אומר? צריך לתרץ. לא לתרץ הפוך. כלומר, אם יש אמורה וזה סותר תנא, אז אני מתקן את האמורה שיתאים לה משנה, ולא מתקן את המשנה. ואם יש ראשון וזה סותר את, את הגמרא, אז לא הבנת טוב את הראשון. ואם יש אחרון, סותר את הראשון, לא הבנת טוב את האחרון. אז אם יש רבי נחמן, וזה סותר גמרות ופסוקים וכל מיני דברים, אז לא הבנת את רבי נחמן. אבל הוא אדם גדול וקדוש. אבל אלה שמתנגדים אומרים לו, ככה הוא מתכוון, וככה הוא רוצה, וככה וככה. רבינו הרב צודה, הוא כן החשיב רבי נחמן כאדם גדול וקדוש. בלי להיות חסיד של רבי נחמן. בספר הזה, נתיבות ישראל, חלק ב', עמוד ר' י"ד, הוא מגיב, מישהו כתב, רבי נחמן מברסלב אשר לא היה לא מקובל ולא פילוסוף, וחשב שעיקר השגתו של אדם בא על ידי התקשרות ואמונה בצדיק ופרישה מתענוגות. ודאי זה חשוב, אמונה בצדיק ופרישה מתענוגות. אבל הוא לא היה מקובל ופילוסוף. הוא אומר, זרות שלא היה מקובל. על, הוא מביא ציטוטים. בשם רבי אברהם מזלוטשוב, אדם הגדול בענקים. עוד, יודע תלומות חוכמה ושושן סודות מפניח נעלמים ורזים. עוד, דברים מושכלים שכל אלוהים. עוד, מתווה שיוצא מהארי הקדוש זצ"ל. עוד, אלא גם לא היה פילוסוף, זה לא נכון. שבשליליותו הסתמית המוכפלת ביותר הוא כאילו נותן כל הערך של היגיון מחשבה מקורי מהמתואר, אשר באמת גם בשלילתו את הפילוסופיה ובהדגשתו את ערך התמימות והפשטות יש בה מעמקות המחשבה של מקוריות הקדושה. מה שהוא שולל את הפילוסופיה זה לא שהוא שולל מתוך ריקנות, זה מתוך עומק של תמימות, ובעומק התמימות של שלילת הפילוסופיה זה פילוסופיה יותר מהפילוסופיה, כמו שהוא גדורה הפילוסופיה של רבי יהודה הלוי, כפילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. באשר התקשרות בצדיק פרישה מתענוגים, זה לא חידוש שלו, נכון, אבל הוא מבליט את זה מאוד. גם באותו ספר, בעמוד קפה, פרצופו הרוחני של רבי נחמן ברסלב, האדם הגדול המיוחד בלהט הקודש האישי של מחשבת הדבקות האלוקית. התלהבות, דבקות בשם. ולכן, אם יש דברים לא מובנים אצל רבי נחמן, אתה צריך לתקן אותם. זה לא שאתה מתקן רבי נחמן, אלא להבין אותם, לא רק גמרא. אז אם הוא אומר שצריך לבוא לקברי, אבל אסור לצאת, אז הוא יתכוון למי שנמצא ממילא בחוץ לארץ. כמו שמבינים חסידי ברסלב, הוותיקים פה בארץ, שהם תלמידים שלו, או תלמידים של התלמידים שלו, והם יודעים על מה הוא מדבר. כדי, עוד, יחסו של הרב צודה, רבי נחמן, ספר שני המאורות, יצא לאור ג' אלול תשע"ט, ריח דפוס,
היחס של הרב ציודה לרבי נחמן ברסלב, מעמוד 93, עד 231. כמה זה יוצא עמודים? 133, 230. 140 עמודים. הערות על ליקוטי מוהר"ן, על ליקוטי תפילות. ולכן, לאור זה, שצריך להבין את רבי נחמן, על פי דברים אחרים, אפשר להבין את ההדרכה של הרב קוק לרב ציודה, שנמצאת מובאת בספר צבי קודש בהתחלה, כשהיה תלמיד צעיר ולמד בישיבה הזאת, הוא כתב, וחסידי ברסלב נתנו ספר אחד של רבי נחמן, והוא שאל את הרב ז"ל, הרב ז"ל אמר, רבי נחמן, אדם גדול קדוש, אבל את הספרים שלו ללמוד אחר כך, לא בהתחלה. אנחנו מבינים, כי אם אתה לומד בהתחלה, אתה עלול לא להבין מה שהוא אומר. אבל אם אתה לומד אחר כך, אחרי שלמד את הדברים היסודיים, משנה, גמרא, ש"ס, פוסקים, ראשונים, אחרונים, אז אתה מבין בצורה נכונה מה שאומר רבי נחמן, וזה מביא לך ברכה. אבל אם אתה מטריל בהתחלה, אתה עלול להיות מבולבל. ולכן אנחנו רואים חסידי רבי נחמן שהם מבולבלים, אומרים דברים מאוד מוזרים, כמו ננה נחמן. הרב עודסר, הוא היה תלמיד ישיבה ב... לא זוכר, בצפת, והרגיש מאוד לא טוב, כי הוא היה התלמיד היחיד ברסלב, ולא התייחסו אליו יפה. יום אחד, בטעות, הוא אכל ביום צום. לא זוכר איזה תום עשר בטבת. לכן היה במשבר גמור. חבר שלו, שחס עליו, כתב את הפתק ושם לו בספר של רבי נחמן. כשהוא פתח את הספר, הוא מצא את הפתק. הלך לראש הישיבה, שהתפוצץ מצחוק. אמר, זה הכתב של התלמיד הזה. הוא כזה ליצן. הוא יודע לחכות את כל הרבנים של כל הזרמים. הוא כתב את זה כדי לנחם אותך מתוך לב טוב, לחזק אותך. אז הרב עודסר שם את זה בצד. אחרי הרבה זמן מצאו את הפתק, עשו מזה עניין. זה שום דבר, גם עשו בדיקת גיל הדיו. זה מזמן הרב עודסר, זה לא מזמן רבי נחמן. זה סתם. עשו מזה לא יודע מה. וזה לא יכול להיות. מה, בזה שנגיד נה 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 נחמן, זה יביא את הגאולה? בשביל להביא גאולה צריך לקיים כל התורה וכל המצוות. מי שמאמין שאם אומרים נה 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 נחמן זה מביא גאולה, הוא עובר על דרכי האמורי. כמו שכתוב בגמרא פסחים, שמי שרוצה לזה אומר שברירי, רירי, ירי, רי. זה דרכי האמורי. לחשוב שכזה מילת קסם. אז מה, רבי נחמן עבר על דרכי האמורי? מה זה לא יכול להיות? אף על פי שהיה תלמיד מרכז הרב, הוא אמר, למה לנו אין? אז הוא המציא. קוקוריקו? קוקורי? קוקו? קוק? כלומר, זה יביא את הגאולה. קוקוריקו, קורי, קוקורי, קוקו, קוק. טוב. זהו, כדי שלא נקנא. אז מה, רבי נחמן, דרכי האמורי,
שאתה אומר דבר כזה, באמת. אבל פי שיש תלמיד רבי נחמן, כתב ספר שלם, הרב בזנסון, כדי להצדיק את הננן נחמן. אני לא מבין. זה הגזמות. זה היה כדי לחזק אותו. אז יש חסידי ברסלב, אומרים דברים מוזרים. אז יש חסידי ברסלב, שהם אנשים מאוד רציניים, מאוד עמקנים, מאוד צדיקים, רגילים. אני מכיר הרבה מהם. אני זוכר, הרבה שנים, רב אחד גדול בצפון של ברסלב. הייתי מדבר איתו הרבה, זה כמו כולם. יום אחד אמרתי לו, נכון, אצל רבי נחמן, יש הערצה עצומה של הצדיק. לקחתי אורות הקודש, דפדפתי דפים עוד עוד. על הצדיק, הצדיק, הצדיק. הוא אומר, אבל זה יותר ממה שאומר רבי נחמן. אמרתי, לא נכון, זה נכון. אבל יש עוד כמה דברים כתובים באורות הקודש. לא כל אורות הקודש זה מה שכתוב. הרצת הצדיק. אבל שם יש הדגשה גדולה מאוד של הרצת הצדיק. וכמו כל דבר, לא צריך להגזים. להגזים הכוונה להזניח דברים אחרים. אז לכן צריך קודם ללמוד דברים אחרים. ואחר כך זה. יום אחד נסעתי לאמריקה, ישב על ידי חסיד ברסלב. בסוף הנסיעה הוא אמר לי, לא ידעתי שהוא חסיד ברסלב. כל הנסיעה למדת ספר של רבי נחמן. נסיעה ארוכה, 7 שעות. ספר קטן, כי אין כוח לסחוב. ומאז כל שאלה הלכתית, הוא שואל אותי, כולל שאלות משפחתיות, מורכבות, מסובכות. הוא רואה שאני לא נגד רבי נחמן, הרי למדתי שם, לא סתם מסו פנים. הקיצור, לא ניסו לאומן. את הכסף לתת לצדקה. עשו חשבון, מה שנוסעים לאומן, אפשר לבנות מחלקה שלמה, קומה שלמה בבית חולים. שזה מצווה ברורה. לא זוכר כמה זה יוצא כל שנה, מאות מיליונים, לא יודע. והזמן ללמוד תורה. לא מדבר על אנשים שהוא מרמה את אשתו, שהוא לא אומר שהוא לא נוסע לאומן. אחר כך מתקשר משדה התעופה, נסעתי לאומן. לא באמת. מה זה צורך? לא על זה אני מדבר. יש אומרים, תראה, שם מתלהבים הרבה. יכול להיות. אבל להתלהב זה לא מועיל. התלהבות זה במהר, או זה הולך מהר. כל דבר שבא מהר, הולך מהר. מתלהב, אחרי שבועיים הכל פרח. אז מה עשינו בזה? לא, צריך לעמול ולתקן מידות, לעשות תשובה. הוא אומר, אבל יש שם עשרות אלפים. תארגן 10,000 אנשים ברחוב שיינין בתל אביב. איך קוראים לרחוב הזה? שיינקין, ברחוב שיינקין בתל אביב. בעיר הקודש תל אביב. הוא אומר, אתה מדמה תל אביב הטמאה לאומן הקדושה, אמרתי, לך, לך, לך. אגב, אומן היא כבר לא קדושה. יש שם, הקימו עיר שלמה, עם בתי מלון. בתי מלון, בסדר גמור. עם כוללים, כוללים, בסדר גמור. עם רשתות אדירות של חנויות, בסדר גמור. אבל גם אלכוהול וסמים וזנות. זה לא אנחנו הקמנו, הגויים, רואים שבהם הרבה יהודים, הקימו מרכזים כאלה, והיהודים נכשלים בזה, באלכוהול ובסמים ובזנות. אז זה כבר לא כזה מקום קדוש. היו פעם תלמידים, רצו להעביר את הקבר, יש הרבה חסידי ברסלב, רוצים להעביר את הקבר של רבי נחמן לפה. יש אומרים לא, חייב להיות שם.
למה? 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 אתה לא יכול לומר שאומן זה קדוש. אתה יכול לומר שזה קדוש, בזכות רבי נחמן, אפשר להביא לפה. מי שמתנגד כמובן, זה השלטון הרוסי. הוא מרוויח מזה מיליונים. אז היו חבר'ה, חסידי ברסלב, בוגרי סיירות, שאמרו, אנחנו נעשה מבזה ונגנוב את הקבר של רבי נחמן ונעביר אותו לארץ. ונראה חבר'ה מסיירות, לוחמים, קשוחים, זה אני בעד. אבל זה מוזר, דברים מוזרים כאלה אנחנו אוהבים. אבל לא, לא עשו. יש גם שמועה שעשו, וזה פה. אבל לא יודע, לא זוכר איפה. אבל שהעבירו, ששם זה ריק. אבל אין לזה, זה שמועות. אין לזה בסיס. כמו השמועה שהמשיח יבוא ערב ראש השנה, שמעתם? לא, לא, זה... אחר כך הקרישו. לא, הביא ציטוט מספר של הרב אבוחצירא, הרב כדורי. ציטוט צילום מהספר שלו. אמרו בניו, הוא לא כתב ספר כזה, אין ספר בשם הזה, אין ספר כזה. הכל זיוף. הוא לא אמר את זה. ואם הוא היה אומר את זה, היינו אומרים, צריך לתרץ אותו על פי הרמב״ם, ולא לשנות את הרמב״ם על פי הרב כדורי. הכדור אצלו, ולא אצל הרמב״ם. בסדר, אותו דבר. אז זה סיפורים. אז מה אתה מציע לגבי ראש השנה? אני מציע להיות בישיבה. אומן זה פה. אומן מלשון אמונה בשם. לזה התכוון רבי נחמן. ומי שייתן חי גרושים, ככה הוא אמר. מה? חי רוטל. חי רוטל. הכוונה שלו, שחי, שהוא יהיה פה חי בתפילה. ורוטל, ראשי תיבות, אני מוסר נפשי לשם. אבל זה לא יוצא. גם על זה צריך מסירות נפש. זה לא יוצא, זה אליו, להתכוון, כן. מי שהולך לעבוד שם, אסור לצאת לחוץ לארץ. מי שאין לו פרנסה, פה, אין לו, אז הוא יכול לצאת. אבל יש פה פרנסה, לא צריך לנסוע לשם. פעם היו תקופות שאי אפשר לחיות פה. מתו מרעב, מתו כפשוטו. אבל עכשיו יש פה פרנסה. וגם לא צריך לעזור לאנשים שעושים דברים מוזרים. אז לא צריך לנסוע לשם. מי שמפיץ כל זה, זה חברות הנסיעות, שמרוויחות מזה מיליונים, מיליונים, מדפיסים, חוברות, רבי נחמן, לא אכפת להם מרבי נחמן, לא אכפת להם מכלום, אכפת להם מכסף, עושים שימוש ציני להשתמש בזה. לכן צריך להיות פה בישיבה, בראש השנה, ולהתפלל בכוונה. אבל זה קשה להתפלל כל כך ארוך, אז צריך מסירות נפש של תפילה, ומסירות נפש של תשובה. זהו, כן. תראה, אם אתה רוצה, אתה יכול לתת כספך למי שאתה רוצה, אבל אין לזה גדר של צדקה. כי צדקה זה לעניים. עניים זה מי שחסר לו החיוני. וזה לא חיוני. הוא אמר, זה חיוני! כי רבי נחמן אמר שמי שיבוא לאומן, אני אוציא אותו מגיהינום בפאות. אם כן, זה חיוני לצאת מגיהינום. אבל אברהם אבינו אמר שאני אחסום
את הפתח לגיהינום. לא רק שייכנס ויוציא, זה בזוהר. אלא אני אחסום את הפתח לגיהינום. לכן, לכת למערת המכפלה, ואברהם אבינו יחסום את הפתח לגיהינום. גם אם לא תלך למערת המכפלה, הוא יחסום. אבל אם תלך, עוד יותר הוא יחסום. אגב, יש סיפור על הרב קוק. כשהוא מת, רב אחד כתב פנטזיה כזה, המצאה. כשהרב קוק מת, עולה לשמיים. באים כל הצדיקים לקראתו, הרב, הרב. המתנגדים אומרים, הרב יבוא לגור אצלנו, אצל הלמדנים. החסידים אומרים, הרב יבוא לגור אצלנו, אצל הדביקים בשם. הציונים אומרים, יבוא לגור אצלנו, אצל הציונים. כל קבוצה יבוא, יבוא, אומר, רגע, רגע, אני אבוא לכולם. אבל קודם, אני רוצה לבקר את החבר'ה שלי בגיהינום. לבקר החבר'ה שלך בגיהינום. נכנס לגיהינום, אומר, אני לא יוצא מפה עכשיו בלי שכולם יוצאים איתי. מסע ומתן, איך קוראים לזה? מקח פיגוע וזה, והוא עקשון ולא מוותר. בסוף הקדוש ברוך הוא מוותר, מוציא אותו עם כולם. הראו את זה לרב ציודה, אמר, לא רחוק מן האמת. טוב, עד כאן היום.